מכירים את הבדיחה על זמרת ראפר ערבי ומפיק אמריקאי שנכנסים לחדר חזרות? זאת לא בדיחה. אירוע מעניין יקרה בשבוע הבא, יוזמה לשווק את המוזיקה הישראלית דווקא בימים האלה לעולם הגדול. קצת ציונות, קצת הסברה, הרבה מוזיקה. קורין גדעון קיבלה הצצה לחדר החזרות של נינט, לראות מה מתבשל. במוזיקה תמיד דיברו על לתת צ'אנס לשלום, וכך דווקא כשבחוץ הכל סוער ועצבני, מוצאים עצמם נינט ויוסי מזרחי בעלה, כותבים שיר משותף עם סמך נאסר, אבדאללה, רבי הסלאח, מחמוד זקוט, שלא פלא שהוא בחר לעצמו שם במה, בקיצור סאז, הראפר הערבי מרמלה. העת הפך להיות בלי נשק, המילים מחסנית מלאה בחשק. אתם זוכרים אותו אולי מהעונה השנייה של חי בלאללנד. מה קורה? الحمد لله بروح اشهد الصوره ما انت متخيل ام كليشه؟ كيف؟ המפגש של לילי הזה בסטודיו של נינט נועד להביא לעולם שיר, באמת לעולם. המערכת לא הסתירה אף פעם את הרצון שלה לפרוץ החוצה מכאן, רק שזה לא נהיה קל יותר כשאנחנו הולכים ומסתגרים בתוך עצמנו ועסוקים במינונים של שירים עבריים בפלייליסטים. אמרנו שהשיר לא הולך להיות עכשיו על שלום ופיס, כי זה ממש לא, כי זה לא, זאת קצת קלישה. אתם שמים לב שאנחנו ערבים ויהודים, אנחנו מוזיקאים. זה מה שהתקשורת רוצה לצייר, אנחנו לא ערבים ויהודים. אנחנו חבר'ה מכל חווי הארץ שאוהבים מוזיקה. שעת שג'רתי טוט. על תהליך העבודה המשותף מנצח דנטון ספל, מפיק מוזיקלי בריטי שעבד צמוד לקיילי מינוג, והפיק את אחד האלבומים המצליחים של קולד פליי איקס אנד וואי. פסטיבל טיונין תל אביב הזמין אותו לפה, זה אירוע שמביא לארץ כ-80 מוזיקאים, מפיקים ומנהלי פסטיבלים בולטים מהעולם שעובדים עם מוזיקאים ישראלים, שומעים את היצירה שלהם, ובתקווה גם ישווקו אותה לעולם. Do you have some favorites? What, from Israeli bands? Yeah, bands, singers, I don't know. Nenet, pronouncing it is right. I think it's amazing. I saw her actually in London with the band in London a couple of weeks ago. I've just seen her upstairs now. Yeah. ומי הוא חושב שיש סיכוי להצליח בחול? זה השם שלך על הראשון. וואלה, איזה כיף. יש. כן, בא לך. כל אחד רוצה להצליח, תשמעי. אני כבר הרבה שנים חולמת בגדול, מאז שאני בת 8. בינתיים הערב מתקדם, וסאז באולפן כבר מתחיל לרפרפ שורות בשפת האם. ג'ננטיני, דמרטיני, וסנאיני, קוונטיני. I want to be the first Arab-Palestinian sex symbol, baby. את השיר שיבלד להם ביחד מהערב הזה כאן באולפן, בין הגיטרה לפנקס הקטן עם השורות בערבית, הם יבצעו לראשונה ביום חמישי, במופע שלהם בתל אביב. עד שסאז יכבוש את העולם, הוא עובד בינתיים על הכיבוש של נינט, וכל האמצעים כשרים. קודם כל אני עושה חומוס חבל על הזמן, עוד פעם, באמת, אני בייביסיטר גם לילדה שלהם, לא סתם. סוף אבל זה החומוס שמביא אותך לפה. את האמת? נראה לי החומוס הביא אותם. זה לא מופע אחד, זה שורה של מופעים עם הרבה אומנים מובילים. זה יתקיים ממחר עד יום ראשון בכמה וכמה אולמות ומועדונים בתל אביב. רגע, הוא הרציני לגבי החומוס והבייביסיטר? ברור. את רוצה גם? ברור. אז שיביא לחומוס ויעשה בייביסיטר? בוודאי. אוקיי, בסדר. זאת אומרת, שילוב, מנצח. חריף גם קצת? לא. את רוצה מסבכה, משהו, דרישות? לא, לא. חומוס ובייביסיטר, שילוב מושלם. קצת אוף, מסך משהו, אנחנו, המטבח הפלסטיני יודע להציע לו מהדברים. תודה. בכל מקרה, אם תהיו בדבר הזה, זה שעומד לידכם מדבר אנגלית, יש סיכוי שהוא מושכים בחוטים האלה שמגיעים מהעולם, לרגל כאן. קוראים לזה פסטיבל טיונין.